זה לא נחשב השקיית יתר. אז בואו אני אסביר לכם למה אנחנו כן קוראים השקיית יתר. זה לא זה. במיוחד שאנחנו מדברים על השקיה של צמחי בית, חשוב מאוד לעשות את ההבדל בין להשקות צמח טוב טוב עד שמים נוזלים מתוך העציץ החוצה ועוד קצת, לעומת לתת כוס פעם בשבוע. חברים, שימו לב, מאוד פשוט, מאוד קל, וגם הכי קל לתפעול. צמחי בית אוהבים השקיה הרבה פעם ב. רוב צמחי הבית, העלים שלהם, גם אוהבים לקבל מים מדי פעם ושטיפה וכאלה, כמו השולחן שרחים הזה, לדוגמה, ועוד הרבה אחרים, בעיקר עם העלים חלקים ואין פרחים, אוהבים לקבל מים על העלים, אבל כשאתם משקיעים פשוט, קחו את הקצמח לכיור, קחו אותו לצינור עם מים, תנו לו מים, עדיף בקצב איתי, לא חייב בקצב מהיר. תוודאו שהדבר הזה קיבל מים, שהצמח נהיה כבד, שהמים הגיעו למטה, כאן נמצאים השורשים פה למטה, מכאן הם שותים. אם אתם תשקו כמו שאתם אוהבים להשקות, כוס פעם בשבוע, הכמות של המים תגיע עד לפה, הצמח ייראה הרבה יותר מהר צמא, אז אתם תרצו לרוץ להשקות אותו שוב פעם, ואתם תגרמו לצמח הזה להירכב. פשוט, הרבה פעם ב. יותר פשוט מזה אין, רק תעשו את זה.